סבבה חבר'ה, כמו שאני הבטחתי לכם, 100 קילו סקווט, נאה דורש, נאה מקיים. עכשיו, הפתעתי את עצמי, הוספתי עוד כמה משקולות קטנות כדי לעשות את זה 105 קילו ולא 100, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור לי להרים את זה בהצלחה ולסיים עם התרגיל הזה ולעבור לשלב הבא באימונים שלי. אז קדימה. מישהו עוד בידע? רק לעזור להרים. אחרון. תודה רבה.